איפה ישנם עוד אנשים כמו אבינועם אבנשטיין? הילד שנולד וגדל בין פרדסים ושדות במושב גן חיים אשר בשרון, ורצה להיות עובד אדמה. בשנת 1958 החל אבינועם ללמוד בכפר הירוק. ועם סיום הלימודים בשנת 1962 התגייס לנחל עם גרעין שיזף של בני המושבים. הוא הגיע להאחזות אלמגור הנמצאת על גבעה בחבל כורזים הצופה לכינרת. הסורים שישבו ממול ירו, הפגיזו והציתו שדות. ולמרות הכל, אבינועם אהב את המקום, אהב את החבר'ה, וחלם להקים את ביתו על הגבעה הזאת. הבוקר של ה-19 באוגוסט 63 היה יום קיץ נפלא ובהיר. מצאתי על הרצפה בחדרנו קמיה, ועליה יהיה כתוב מזל. אבינועם הביט בה ואמר, קח ושמור אותה, זה יביא לך מזל. הבטתי בו, לקחתי ושמרתי בכיסי. הטרקטור עצר וחיכה לנו. עלו חבר'ה, מאוחר, אמר אבי רייף שחיכה ליד ההגה. אבינועם ואני עלינו לטרקטור עם זמר על שפתיים ושמחה בלב. הגענו רק לסגור את המים ולסיים עוד יום של עבודה. מי היה מאמין שלא נתראה יותר לעולם? מי היה מאמין שרק אני אשאר בחיים? בדרך חזרה למעלה נורתה לפתע אש מטווח קצר, ושמענו בעברית שיחה, תעצרו, תעצרו, הרימו ידיים. הייתי בהלם ואמרתי, בואו נקפוץ. קפצתי והתחלתי לברוח. רצתי בדרך העוקפת תחת אש והגעתי לבסיס חבול ופצוע. שם החבר'ה כבר ידעו שקרה אסון. מיד ירדנו לקרן ומצאנו את חברי אבינועם אבנשטיין ואת אבי רייף מוטלים ליד הטרקטור ללא רוח חיים. קמיה המזל הייתה עדיין בכיסי. הכנסתי את ידי לכיס והוצאתי את הקמיה, והמילה מזל זהרה באור גדול. זה היה אורו של חברי הטוב והיקר אבינועם. זה היה אותו אור אשר האיר את דרכי ביום המחרת. אבינועם אחי היקר, מאז אותו קיץ נורא בו נרצחת כנחלאי עובד אדמה בין סלעי הבזלת השחורים בהאחזות אלמגור, מאז נפלה עטרת ראשנו, אבדה שמחתנו. לא קראתי בשמך מאז, אבינועם, לא פניתי אליך אחי הבוגר, היפה ונעים ההליכות. אתה הרי היית עמוד התווך החזק של המשפחה. אני עדיין רואה אותך הולך בין שבילי הפרדס, גבוה, תמיר, חייכני, פותח בעצמו. סיפרו שהיית מנהיג. סיפרו שהיית הרוח החיה בהאחזות. דאגת לזולת וידעת לקחת אחריות. סיפרו שנועדת לגדולות. אבינועם יקר שלנו, זכינו בך לזמן קצר בלבד. כמה אתה חסר, אבינועם? אבינועם אבנשטיין, או כפי שקראת לעצמך, אבינועם אבנשטיין.